אז בסרטון של היום בדקתי וניסיתי את הטקסטורה של שרת הדיסקורד קהילת הבלורס הישראלית לכבוד מהממברים. אל תשכחו להיכנס לשרת הדיסקורד שלי ולשרת הדיסקורד של קהילת הבלורס הישראלית, תעשו לייק, סאב, כל השטויות האלה, ובלי יותר מדי חפירות בואו נתחיל בסרטון. אוקיי, אז אנחנו במשחק הראשון עם הטקסטורה של השרת דיסקורד של הקהילת בלורס הישראלית, קישור בתיאור לשרת דיסקורד. שלום לך גרין, האם אוכל להרוג אותך? תודה רבה. what the fuck? let's go! ים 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 ים. טוב, אז מי שלא יודע, זה הטקסטורה של שרת דיסקורד של קהילת הבלורס הישראלית לכבוד 100 ממברס, וראיתי שהיא יצאה אז החלטתי לנסות אותה. אני חייב להגיד לכם, אני ממש אוהב אותה, היא גורמת לי להרגיש טרייארד ואני אוהב את זה. אני דווקא לא כל כך אהבתי את הסוג חרבות הזה, אבל אף פעם לא ניסיתי אותה מה שקרה, באמת שזה נראה טוב. אוקיי, קניתי דיימונד ארמור, אין לי באמת מה לעשות. מעולה, בוא נלך לבלו, יש לו בד, אני נלך מהמידל. הרגע רפו לבלו ושכחתי שאין לי דיימונד, אז לא דיימונד. ינק. אוקיי, ובלו מת, לא מה שאפשר לקחת את הפיינל על רד. ופינק פה, הוא לוקח אמז, אני לא אוהב את זה. let's go, מת. let's go! שתי פיינלס, זה אני מול אקווה. בוא נלך לקחת עוד קצת דיימונד, אני גם לא יודע איפה, נראה לי נקנה טראקר. הנה הוא, ביי שאם אני מת, אז הוא די מנצח. והוא נראה טוב. לא, הוא לא! לא משנה, הוא ממש טוב. יש לו גם איירון סורד. אני מת, אין מצב! היה עליי כל כך הרבה לוט, כל בגלל האיירון סורד הזאתי. גם הגפל. אוקיי, הוא לא יבוא אליי, אין לו מה. יש לו מלא אמץ שהוא יכול לקנות. איפה הוא? אני אשמח לדעת אקווה. נראה לי שנקנה טראקר, ולא משנה, אני יודע איפה הוא. נראה לי שנלך לבייס. והנה הוא. לא, מה קרה לי פה? אין לי כוח למשחק הזה. תודה רבה שצפיתם, אני מדרג את הטקסטורה 9 מתוך 10, היא טקסטורה ממש יפה. אל תשכחו להיכנס לשתי שרתי דיסקורד, לעשות סאב, לייק ויאללה ביי.